שבוע ככה, שוקה הסתובב בכלא, כמו טווס נפוח, מספר לכולם איזה פרייר דודי, ומה שהוא לא ידע, שוקה, זה שלהפרייר הזה יש גב, שגם טעויות מאוד גדולות, אני מתכוון ממש גדולות, אפשר לתקן. תן לי רק להבין, אתה מאיים עליי? אנחנו כזה בפרק של הסופרנוס, לא רק פשוט שאני אמקם את עצמי בז'אנר. אני לא מאיים עלייך, חס וחלילה, אני פשוט מסביר לך את העובדות. אני לא אוהב שאחר כך אומרים לי, מולי לא אמר לי. לא, בטח. סיימת את הסיפור? יופי, לא, כי באמת הסיפור במכבסה מאוד מרתק, ממש פסטיבל מספר סיפורים, והייתי אוכל להקשיב לזה כל היום, אם לא היה לי עבודה. אבל יש איזה משהו ספציפי שאתה רוצה ממני?